טוב, אז ברכיבה האחרונה שלי בבן שמן נתקלתי במין רובוקופ מפחיד כזה עם הרבה קסדות והרבה קרבונים. אותו בחור ניסה לעלות מדרגה, סלע, משהו לא יותר מדי גבוה, בערך בגובה הגלגל הקדמי שלי. העניין הוא שהוא ניסה להשתמש בטכניקה הרגילה, מה שכולם יודעים ועושים, שזה לעלות רק את הגלגל הקדמי ולא לעבוד בכלל עם החלק האחורי של האופניים, ובעצם קיווה שהאופניים יטפסו אחרי שהגלגל הקדמי כבר עלה את האלמנט. הבעיה שהמדרגה לא הייתה מספיק נמוכה בשביל שהאופניים יוכלו לטפס והגלגל האחורי יוכל להימשך על הסלע ולעלות, והקרנק שלו גם היה יותר נמוך, מה שגרם בעצם לכך שהוא כשל בניסיונותיו ולא הצליח לעלות את הסלע. אז הנה שתי טכניקות נורא פשוטות, אמר בחור נחמד, לעלות מדרגות, בין אם זה בשטח בין אם זה בעיר. אז הטכניקה הראשונה היא להקפיץ גם את הגלגל האחורי. איך זה נראה? אני אראה לכם ואז אני אסביר. ראיתם, לא יותר מדי מסובך, כמו שאתם רגילים להעביר את המשקל שלכם אחורה ובעזרת הידיים למשוך את הכידון וככה לגרום לחלק הקדמי של האופניים לעלות. אותו דבר, רק עם הגלגל האחורי מתכווץ, משתמש במפרקים של הגוף שלי, כמו שאמרתי, מתכווץ, ואז בבת אחת נמתח, מעביר את כל המשקל שלי קדימה. עכשיו, כשאני אומר קדימה, זה לא קדימה לאופק ולא קדימה 90 מעלות למעלה, זה מין לייצר תנועה, מין סלטה קדימה ולמטה, שהאופניים עובדים, אופניים זה זכר, בצורה הזאת. אין פה יותר מדי מה להסביר, לתפוס חזק בכידון, להעביר את המשקל, וזהו. איך זה נראה על האלמנט עצמו אני אראה לכם ואז נעבור לבניו. חשוב לזכור לא להגיע יותר מדי מהר, כי אם תגיעו יותר מדי מהר לא יהיה לכם זמן בין ההקפצה של הגלגל הקדמי לגלגל האחורי. וזהו. עכשיו, יש מצבים שאי אפשר להשתמש בטכניקה הזאת, כי א', אתם מהירים מדי ואין לכם זמן להקפיץ גלגל קדמי, גלגל אחורי, או שהאלמנט גבוה מדי, ואז האופניים כבר מבחינת הזווית כבר לא יכולים להיכנס להקפצה של גלגל קדמי וגלגל אחורי. אז עושים בניו. מה זה בניו? זה בעצם להקפיץ את שני הגלגלים בעת ובעונה אחת. זה טכניקה נורא כיפית, דבר ראשון. היא מאוד תקדם אתכם ברכיבה. יכולה לעזור, אתם בעצם תשתמשו בה בכל רכיבה ברגע שתדעו אותה. בין אם זה בנסיעה עירונית, שאתם נוסעים בכיף שלכם בכביש ורוצים לעבור למדרכה ואתם לא רוצים להאט, להקפיץ גלגל קדמי ואז אתם רוצים לזרום, אתם עושים בניו. אותו דבר בשטח, מדרגה גבוהה מדי, נפל גזע עץ על השביל שלכם ולא ראיתם, במקום לא לבלום, לא צריך, עושים בניו וממשיכים הלאה. אז איך זה נראה?
מה עשיתי פה בעצם? כמו הטכניקה השנייה הקודמת שלמדנו, מקפיץ את הגלגל הקדמי, נשען אחורה, לוקח את כל הגוף אחורה, משקל גוף עובד, הידיים הן מושכות, אבל לא רק הן עושות את העבודה בהרמת הגלגל הקדמי. אז אחרי שהגלגל הקדמי הגיע לשיא הגובה, כל הגוף שלי משוך אחורה, כביכול נמצא מעל הגלגל האחורי, מעבר לכיסא. אני בבת אחת נמתח עם הגוף, המפרק של הברך ננעל, אני נשען קדימה ולמעלה. ובגלל התנועה הזאתי, הגלגל האחורי עם כל המשקל היה עליו, פתאום אין עליו משקל בכלל, מה שגורם לו לעלות באוויר. ואז אתם רואים, יש פה הרבה מקום מתחת בשביל לעבור כל משעול שאתם רוצים. איך זה נראה על האלמנט עצמו, אני אראה לכם. אתם רואים, לא יותר מדי מסובך, מאוד יעיל, יעזור לכם בכל רכיבה. חשוב לזכור, לא להשתמש בבולמים שלכם ובחזרה שלהם בתור מומנטום לעלייה של האופניים, אלא להשתמש נטו בגוף שלכם. כמו שאתם רואים, אין לי בולמים באופניים האלה, גם אין לי ברקסים, אבל זה נושא אחר. ולא להתייאש. אתם לא תצליחו בפעם הראשונה השנייה, אבל בפעם השלישית והרביעית אתם תצליחו, אתם תהנו, וזה יעזור לכם מאוד ביום שישי שבת שאתם רוכבים. וזהו, תהנו, ופשוט לרכב זה לא רק ללכת לקנות קרבון, לקנות 200 מילימטר שיכוך ולהיפגש עם החבר'ה, זה גם ללמוד לרכוב. תהנו חברים יקרים, ובהצלחה רובוקופ.